רק מי שכתב על מלך נטול חמלה, בלתי נשלט, קפריזי, מטיל אימה, תחמן ומניפולטיבי, המוביל את ממלכתו לאבדון, רק האיש הזה יכול לכתוב על האיש שמסתתר כאן מאחורי הפרגוד השחור, כאן מאחוריי. רק שייקספיר, שכתב על ריצ'רד השלישי מלך אנגליה, יכול היה לרדת לחקר נפשו של האיש רדוף השדים הזה. אבל לא עליו אני רוצה לדבר, אלא על כל המערכות שהיו אמורות לעצור בעד ההשתוללות המטורפת שלו, ולא עשו ולא עושות את מלאכתן. והאומה עוד תבוא איתם חשבון בבוא היום. הממשלה, ממשלת ננסים, עלובה וחלשה, ענה כמסוממת מאחורי תשוקותיו וצרכיו האישיים, פחדנים וחנפים, אנשים שמפעילים טרור על פקידות ישרת דרך. הכנסת, רוב חברי הכנסת הסכימו מרצון להפוך לחותמות גומי של גחמות אגוצנטריות ואגואיסטיות. המחוקקים, המחוקים שממיתים חרפה על עצם הדמוקרטיה הישראלית השבירה, עדת חנפים ועושי דברו. פרט כמובן לכמה יחידים, הכנסת מלאת פחדים וממלאה פי המים. מבקר המדינה, שומר הסף שמנמנם בסוכת השומר שלו, מעלים עין, אותם אוזן, עושה דבר אדוניו, זה אשר מינהו. המשטרה, כשהייתי ילד, ושם את הברך שלו על הצוואר שלי בברוטליות מלאת שנאה ומסתמה. כלי התקשורת, רובם ככולם מילאו את שורותיהם ב-his master's voice, בולדוקים ורוטוויילרים שמונעים בגסות דיון מיושב ומעמיק ובעיקר ישר. הרבנים שעוסקים בביצה שנולדה ביום טוב ובדינו של פועל ממוצא אתיופי שעובד ביקב המבקש מהם תעודת כשרות, ושוכחים משום מה איסורי שוחד והונאה ויושר ויושרה. והאכזבות האישיות הקשות שלי, שבכאב לב רב ובצער אני נאלץ להישיר אליהם מבט ולומר, בית המשפט העליון, ישבתי מבויש ונחלם ואבל מול למעלה ממניין שופטים, שאת חלקם אני מכיר אישית ומעריך אותם, שהתפתלו והסתבכו ולבסוף התחבאו לא רק מאחורי מסכות וחוצצי פלסטיק, אלא מאחורי סעיפי החוק, ולא אמרו דבר שיש בו אומץ ויושר אזרחי טבעי. משהו, מכובדיי השופטים, על מוסר ועל ערכים, על יושר ועל צדק. הרי אתם בית הדין הגבוה לצדק. שתיקתם של כמה מבחירי הסופרים שעומדים ראשונים, שהעמודים הראשונים של העיתונים היו תמיד פתוחים בפני הגיגיהם בכותרות ראשיות לא פחות ולא יותר, ועכשיו נעלמו דום, מילאו פעם מים, שתקו שתיקה מחתימה.
והשתיקה הרועמת של האזרח מספר אחד. איכן קולך? השמיעני את קולך, כי קולך ערב אדוני. הנה כל ציפיותיי שלא מולאו. את כולם נשא רוחות הטירוף, את כולם סחפה הפחדנות וההתחמקות, ואנחנו נשתכחנו מלב. לבד לבד, בדד בדד נשארנו. שוב עומדת האומה ככבשה בין 70 זאבים, והג'ונגל שותק. מלבדכם, מלבדכם יקרים ויקרות שלי, אני מתבונן בכם כאן, כאן בבלפור, ובקיסריה, ובצמתים, ובקשרים, ובחיפה, ובתל אביב. אתם התקווה הגדולה של האומה העומדת על נפשה. אתם הזקנים והזקנות הרואים בני גילי, הרואים את מפעל חייכם הולך ונחרב. אתם הצעירים והצעירות שנלחמים על הבית שלכם ושלנו, על הבית של הנכדים והנינים שלנו. אתם היחידים שלקחתם על עצמכם את תפקיד הנביא האמיץ, המוכן לעמוד כמו אליהו, העומד מול מלך שטוף תאוות רכוש ואישה אכזרית ונכלולית. ואומר להם דברים שאף מלך לא שמע קודם לכם, או כמו נתן הנביא המתיח בדוד דברי כיבושין על עבירות מוסריות, ללא פחד, באומץ לב מעורר הערצה. אתם התקווה הגדולה שלנו, אל תראו ואל תחתו, לכו בכוחכם זה והושעתם את ישראל. שבת שלום ושנה טובה. כל הכבוד. תודה רבה לחיים באר. זה כל כך יפה, תראו, אנחנו נמצאים...